מה נשמע חברים, אני דרי מערוץ קנקן ואיתי נמצא היום רונן. שלום כולם. היום אנחנו נבנה דלת, כן. ניסינו כבר לעשות את זה 3 פעמים, אבל לא שמעו אותי בשום סרטון, אני מקווה שעכשיו ישמעו. אז בואו נראה להם את הדלת, סתם בית מאולתר בלי כפתורים. ואז באים, אז יש פה חדר סודי כזה, שימו פה מה שאתם רוצים. אז ככה עובד הרדסטון, פשוט מאוד. אז בואו נתחיל לבנות. כן, יאללה, בואו נתחיל לבנות. אז בואו נתחיל מפה. צריך לעשות בית כזה קטן, מאולתר. זה טוב לכל מיני שרתים שאתם רוצים להרבים בחברים שלכם, כל מיני חדרים, ואתם לא רוצים שהם ייכנסו ויקחו דברים. אז זה מצוין לזה. אבל אתם צריכים לעשות שזה יהיה בית גדול. שזה יהיה בית. פה זה די קטן, כי אנחנו רק מצפים באזור. כן, ותקוו שהם לא יראו את זה, תעשו את זה מתחת לאדמה או משהו. אוקיי, הנה בית קטן מאוד. צריך לזכור שפה בצד הזה, פה בצד הזה, צריך שתמיד זה יהיה ככה, בלי בלוקים, כי אחר כך ככה זה לא יעבוד. ככה. צריך שזה יהיה רק ככה. שתי בלוקים. ככה. טוב, אז שמים רייל, עוד רייל, אז דיקטור רייל, ושמים פה רדסטון. אוקיי, ככה זה כבר מוכן. נראה לי שהספיק מוכן. ככה זה כבר מוכן, אוקיי. אז נגיד שפה זה יהיה הפתח, הנה. יש מוזיקה, רגע, אני אחליש. אוקיי. אז אתם רוצים שפה זה יהיה 2 בלוקים, ככה. אז הסטיקי פיסטונים עכשיו לא עובדים. כשהם יעבדו, אז ימשכו את הבלוק לחור הזה שיש שם. אוקיי, בהתחלה זה ככה, הנה. כן. צריך לשים פה בלוק, אז את הסטיקי. ותזכרו לא לעשות ככה, זה תמיד קורה לי ואז כל המערכת נהרסת. אז כן, נעשה את הרדסטון. צריך פה 4 טיקים בכל סטיקי פיסטון פה. ואז באים, מעבירים פה רדסטון, עוד רדסטון. פה צריך לעשות רדסטון ריפיטר, בלי טיק, בלי כלום, ולחבר. ואז לעשות פה טורץ' כדי שהמערכת תפעל, שזה ייכנס לפה. אין פה כלום, רק הדבר הזה. בכללי לא צריך לראות את מה שעכשיו ראיתם. ואז, כן, אני רואה שכבר חיברת. צריך לחבר פה את הרדסטון, ואז בלוק אחד, ואז אתם רואים הרדסטון, שהוא יהיה על זה. אז זה יעבוד, זה יכבה את זה, יכבה את כל המערכת, ואז זה ייפתח. בואו נראה. הנה, זה נפתח. אז אתם צריכים לעשות פה חדר. כן? ואתם צריכים שיהיה לכם לפה כניסה, כי מתי שאתם מסיימים לעשות את מה שאתם רוצים למטה, אז בשביל שלא יראו את זה, אתם צריכים לטרוף את זה חזרה, או לשים מיינקראפט חדש. וזהו, אם אהבתם אז תלחצו סאבסקרייב ולייק, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. ביי.